שלום כולם, כאן עומר עזרי, וברוכים באים להדלקת הנר השני של חנוכה. כמו שמישהו הציע, הקפדתי את השמש, אז זה יותר יפה עכשיו. בואו נלחץ על הכפתור, נראה מה הוא עושה הפעם, אה? שתי נרות, שמש, כן, יום שני של חנוכה, כן, זה מה שהכפתור עושה הפעם. אם יש לכם רעיונות לכפתור מיוחד, אני אשמח לשמוע. וזה הכל חברים, חנוכה שמח לכולם, יאללה ביי.